זה לא סוד שאנחנו עם לא נורמלי. לא נורמלי, אין הכוונה לא שפוי. לא נורמלי זה עם שאף פעם לא מתיישר עם הנורמה. יש עמים שקיימים הרבה מאוד שנים ואף אחד לא שומע עליהם. העם היהודי, כל מי שמתבונן בהיסטוריה שלו, מעבר להתפעלות מנצחיות עם ישראל, מיכולת ההישרדות שלו, שאין לה אח ורע כשלעצמה בתולדות המין האנושי, כל מי שמתבונן בקורות דברי הימים של עם ישראל, לא יכול להתעלם מן העובדה שכל הזמן יש רעידות. אין מנוחה. אין מנוחה לטוב ואין מנוחה למוטב. כאילו יש מישהו שכל הזמן מנדנד את הנדנדה, ואנחנו אלה שמתנדנדים. מי שהגדיר את זה היה רבי יוחנן בן זכאי, בימי החורבן, חורבן בית שני, שעם ישראל נפל מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, גם מבחינה רוחנית, גם מבחינה כלכלית, וגם מבחינה מדינית וצבאית. העם היהודי גלה מארצו. בימים של הרעב, טרם החורבן, הלך רבי יוחנן וראה נערה אחת שמחפשת גרגירי שעורים בתוך צואתם של החמורים, כי הרעב היה נורא. שאל רבי יוחנן את תלמידיו, מי זאת הנערה הזאת? אמרו לו שהיא ביתו של אחד מן העשירים של ירושלים. מה אנחנו היינו אומרים כשהיינו רואים דבר כזה? אנשים בעקבות האסון הנורא שפקד אותנו, הפרעות שפקדו אותנו, שהם חוליה נוספת בשרשרת הפרעות שפקדו את עם ישראל, וייחודיותה בכך שהיא מתרחשת כשאנחנו על אדמתנו, כשאנחנו שולטים בעצמנו, כשאנחנו יכולים להגן על עצמנו בשונה מפרעות אחרות. אבל זה לא משהו חדש. ולמרות שזה לא חדש, אנשים שואלים, אני מקבל תגובות, שאלות מאנשים, כאילו שאני זה שמוסמך לענות, כן? אם הקדוש ברוך הוא כל כך טוב, איך יש כזה רוע בעולם? איך הוא מרשה שיעשו ככה לילדים שלו? שזו שאלה קשה. אבל מה שמעניין זה שאנשים שואלים את זה עכשיו, ולא כשקרו צרות קודם. הפרעות האלה גורמות לאנשים לעמוד משתאים נוכח הרוע, והם שואלים על השם. והשאלה היא נכונה, אני לא מתחמק ממנה. אני בסך הכל מנסה להציג הסתכלות נוספת. ההסתכלות הזאת שהצגתי עכשיו היא הסתכלות אנושית, רגשית, שניתן להבין אותה. רבי יוחנן, כשהוא רואה נפוחי כפן ברחובות ירושלים, שנופחים את נשמתם ברעב, הוא לא שואל שום שאלה. אבל כשהוא רואה נערה
שמחפשת גרגירים של שעורים בתוך צואת החמורים, אולי לא נתעכלו והיא תוכל לאכול אותם, הוא שואל מי זאת. ואומרים לו שהיא ביתו של אחד מעשירי ירושלים. מה אנחנו היינו אומרים? ריבונו של עולם, אהבתי אתכם אמר השם, אהבת עולם אהבתנו, הבן יכיר לי אפרים. נשא רבי יוחנן את עיניו לשמיים ואמר, אשריכם ישראל. מה? למה? איזה אשריכם יש במצב כזה? איך אפשר להסתכל על חורבן כל כך גדול ולומר אשריכם ישראל? אומר רבי יוחנן, שנמשלתם לעפר ונמשלתם לכוכבים. שכשאתם עולים, אתם עולים עד לכוכבים. וכשאתם יורדים, אתם יורדים עד לעפר ונמסרים בידי בהמתם של אומה שפלה. אגב, החמור הזה היה חמור של ערביים, כך כתוב. כשאתם עולים, אתם עולים עד השמיים. וכשאתם יורדים, אתם נמסרים בידי בהמתם של אומה שפלה עד לעפר. אז מה זה אשריכם? אומר רבי יוחנן, אתם עם לא נורמלי. התזזיתיות שמלווה את העם היהודי, מתור זהב לגירוש, מבניין לחורבן ומחורבן לתקומה, אלה תנודות ססמולוגיות שלא פקדו שום אומה בעולם. ובגלל שאתם עם לא נורמלי, אשריכם. אות היא שאתם מושגחים בצורה שונה לגמרי מיתר האומות. וזו הסתכלות שאנחנו לא רגילים לה. זה נכון, מאוד רע, מאוד נורא. שלחו לי אנשים מיד כשהתחילה המלחמה, למה אין שיעור, תעשה איזה שיעור, משהו לחיזוק. אנשים חושבים שרבנים הם מכונות. לא שאני רב, אבל ככה חושבים. איך אפשר לדבר? איך אפשר לדבר? חז"ל אומרים שלא מנחמים אדם כשמתו מוטל לפניו. אז אם לא מנחמים, אז אפשר לדבר? איך אפשר להקל אסון נורא כזה, והוא אומר לך תלחץ על כפתור ותחזק. אבל יש שני דברים שאי אפשר להתעלם מהם, ואני לא פרשן של חשבונות שמיים. כשהיו נביאים בעם ישראל, הם היו יודעים לומר על מה עשה השם כך על הארץ הזאת. מחרי האף הגדול הזה. אבל אין נביאים היום. ולכן אינני יודע אם יש מי שיודע למה דברים קורים. אבל שני דברים לא ניתן להתעלם מהם, ולא צריך להיות נביא. צריך להיות אדם שפוי שמתבונן על המציאות. שני דברים בולטים מאוד התרחשו משבת שמחת תורה ועד היום. דבר ראשון,
ברגע אחד, כהרף עין, נתהפך מצבנו מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. אם היה מוסד שזכה לאמון היציב והגדול ביותר במדינה, לא הממשלה, לא הכנסת, גם לא בית משפט העליון, הצבא. ידענו שיש על מי לסמוך, שיהיה בסדר. הביטחון הזה, אנחנו חזקים, אנחנו ננצח, קורסם ברגע אחד. ולא זו בלבד שהוא נעלם, הוא הביא תחתיו הלם, ואינני מכיר היום בארץ ישראל אדם שלא מצוי בחרדה ממה שיכול להיות. אף אחד לא האמין שעם ישראל בארצו יכול לעבור חוויה נוראה כזאת, כפי שהתרחשה לאורך הגלויות. אנשים אומרים, זו שואה, זה שואה, זה כמו שואה, זה לא כמו שואה. צריך לשים דברים בפרופורציות. זה אסון נורא. לקחת ילדים קטנים עם ההורים שלהם ועם הסבים והסבתות שלהם ולשחוט אותם, זה דבר שהשכל לא יכול להכיל. אלו פרעות נוראות. אבל זו לא שואה. זו לא שואה מכמה סיבות, אבל בעיקר מפני שהיא מתרחשת כשאנחנו על אדמתנו ואין עלינו איום קיומי, ואנחנו יכולים להגן על עצמנו, מה שלא היה אף אחד משלושת הדברים שהזכרתי בתקופת השואה. עזבו את הכמות, עזבו את השיטתיות, אני מדבר על העיקרון עצמו. אנשים אומרים שואה מהבחינה הזאת, שלמרות שאנחנו פה, אנחנו חשים חוסר ביטחון. מכל עלה נידף. המהפך הזה, אפשר להתעלם ממנו. מהפך נוסף, שהתרחש בו זמנית. כמעט ירדו כרוכים זה בזה מן השמיים. הוא המהפך שעברנו בימים האחרונים. במשך יותר משנה, עם ישראל היה בכיתוב נורא, שלא היה דוגמתו אולי מימי חורבן בית המקדש. אנשים הרגישו שזה מסוכן. ורצינו לחלק את עם ישראל למדינת ישראל ולמדינת יהודה. רצינו הרבה דברים. הכיתוב הזה התהפך ברגע אחד, בדיוק כמו המהפך הקודם. מכיתוב נורא לתחושת אחדות שלא הייתה דוגמתה. אפילו לא אחרי מלחמת ששת הימים. אחרי מלחמת ששת הימים הייתה אווירה בארץ ישראל, אני לא הייתי אז, אבל גם אבי מורי כך מספר וגם אחרים. הייתה תחושה שהגיעו ימות המשיח. הניסים שנעשו במלחמה ההיא היו בלתי נתפסים. המהירות שלה, ההיקף שלה, זה הכותל ששוחרר,
הייתה אווירה רוחנית כל כך גדולה, שאפילו אנשים שהיו רחוקים מתורה ומצוות מאוד, הרגישו התעוררות רוחנית. מה עשינו עם זה? זאת שאלה. באחד מימי העצמאות הייתה ברדיו תוכנית שבה העלו לשידור משוררים, כותבים, אומנים, שיספרו את הסיפור שמאחורי השיר המפורסם שהם כתבו. ובתוכנית הזאת הביאו כל מיני שירים שהפכו לנכס צאן ברזל בשירה העברית. ראיינו כמדומני את יורם טהרלב. שאלו אותו, מה מביא אדם כמוך לכתוב שיר על אנשים שמחכים למשיח? ברחובנו הצר גר נגר, לא מכיר את השיר עד הסוף, על כפיו יביא את אליהו הנביא. מאיפה זה בא? אז הוא אמר, האווירה שהייתה אחרי מלחמת ששת הימים שידרה רוחניות כל כך עוצמתית שלא היה ניתן להתעלם מזה. התיישבתי וזה מה שיצא. לא תכננתי את זה. והאחדות היום בעם ישראל, אני אשאל אתכם שאלה. 12 יום אחורה, לא יותר, שבועיים. אנחנו יודעים מה קורה בחוץ, אנחנו יודעים איזו שנאת חינם, ואני שואל אתכם, האם אתם מעלים בדעתכם שעוד שבועיים תהיה כזו אחדות בעם ישראל, שהאנשים מבני ברק יכינו ציציות לאלה שבאו להפגין נגדם מתל אביב? האם יש אפשרות שמישהו מבני ברק ייקח ברכב הפרטי שלו למילואים את זה שבא להפגין נגדו מתל אביב? איך? יותר מזה, כבוד הרב, 1,500 חרדים התגייסו. כן, בסדר, הרבה דברים נעשים, דברים גדולים. אף אחד לא היה מאמין. 2 מהפכים חווינו. השבר הגדול שישפיע עלינו עוד הרבה שנים קדימה, השבר הזה מהביטחון העצמי, ולא שלא היה לו על מה להתבסס. יש לנו ברוך השם צבא חזק, צבא מתוחכם, צבא שהיה יכול בקלות להתמודד עם האסון הנורא הזה. אבל בצורה בלתי נתפסת, הוא פשוט לא היה שם. המהפך הזה, זה כמו ילד קטן שרגיל ללכת עם אח שלו הגדול, ובכל מקום שהוא הולך הוא אפילו לא מסתכל אחורה, כי רק מישהו ירים עליו יד, מיד אח שלו מטפל. ופתאום הוא חוטף מכות ומחפש את האח שלו, והוא לא נמצא. הוא מאבד אמון. המהפך הזה, מאיגרא רמא של ביטחון עצמי לבירא עמיקתא של חרדה, חרדה קיומית. והמהפך הזה, בין כיתוב נורא שלא היה דוגמתו לאחדות שלא היה דוגמתה, שניהם ירדו יחד בשמחת תורה תשפ"ד. אני לא פרשן, בטח לא פרשן של השמיים, אבל אלה נתוני ברזל שכל מי שמתבונן על המציאות לא יכול לפספס את זה, אלא אם כן הוא עיוור. האם יש קשר בין הדברים או לא, אני לא יודע. אבל דבר אחד אני כן יודע. יש לנו מזל גדול.
יש לנו מזל גדול שהמהפך השני בא בו זמנית יחד עם המהפך הראשון. כי זו התקווה היחידה שלנו. ואת זה אני ברשותכם מבקש להסביר. אין ספק שיש הסבר מאוד הגיוני ואנושי לאחדות שתוקפת אותנו בזמנים קשים. היא מעניקה תחושת ביטחון, ערבות, דאגה, אני לא לבד. היא מעניקה חוסן, והיא מעניקה גם כוח ללוחמים שהם יוצאים למלחמה עבור עם ישראל. לא עבור רבע עם, לא עבור מחציתו, עבור כל עם ישראל. ובשביל מי שיוצא לקרב, התחושה שאני מגן על עם שלם מעניקה כוחות שאי אפשר לייצר בשום מקום אחר. בד בבד, היא מעניקה את אחד הדברים הכי חשובים לניצחון. את ההצדקה המוסרית. אני נאבק על דבר אמיתי. כשאדם נאבק בשביל אידיאל, שום כוח לא יכול לנצח אותו. אז נכון שיש סיבות מאוד אנושיות לאחדות, אבל לא לשם כך נתכנסנו. אני מבקש להציג סיבה נוספת לאחדות, שמאפשרת לנו לראות גם בתוך החושך הגדול קרן אור, גם בתוך הסתר הפנים הנורא גילוי של השגחה. יש באחדות סגוליות רוחנית שמבוססת על חוקיות רוחנית. חכמי הקבלה מלמדים אותנו שכשם שיש חוקיות בעולם הטבעי, ישנה חוקיות בעולם הרוחני. חוקיות ברזל בדיוק כמו החוקיות הטבעית. למדנו כך בשם בעל הסולם בהרבה מקומות. והייתי מבקש לדבר על היבט חוקי רוחני של האחדות שאנחנו חווים עכשיו. ומההיבט הזה נבין עד כמה חמור וכמה יש להתרחק מכל דבר שיש בו נדנוד של פירוד או מחלוקת, בעיקר בתקופה הזאת. חז"ל כותבים במדרש שבדורו של דוד כל תינוק ותינוקת, כל ילד וילדה ידעו להראות בתורה ממתת פנים טהור וממתת פנים טמא. הייתה חריפות עצומה וידע עצום. הייתה התורה מלאה בארץ כמים לים מכסים. ודוד היה מתפלל עליהם, ואתה השם תנצרה מן הדור זו לעולם. אומרים חז"ל, תנצרה ממה? מכליה. בדורו של דוד המלך, כל איש קבע או חייל בסדיר, יחד עם גיוסו, היה חותם על גט לאשתו, במקרה שלא ישוב מהמלחמה. כל היוצא למלחמת בית דוד, גט כריתות כותב לאשתו. ומשלש את הגט, ואם הוא לא חוזר, אשתו מגורשת ויכולה להתחתן ולא צריך לחפש את גופתו, היא לא הגונה. את העצה הזאת נתן אחיתופל לדוד. כלומר, אם באופן רשמי כל מגויס חותם על גט, זה אומר שהתופעה הזאת של אנשים שמתים במלחמה לא הייתה דבר נדיר בימי דוד המלך.
בדור שבו כל תינוק ותינוקת ידעו להראות בתורה ממתת פנים טמא ממתת פנים טהור. ועליהם מתפלל דוד, אומר המדרש, ואתה השם תנצרם, תשמור עליהם. ממה? מכליה. כך אומר המדרש. למרות שעסקו בתורה. ואילו אומרים חז"ל, דורו של אחאב, שהיו עובדים עבודה זרה. עבודה זרה זה לא עוד חטא. עבודה זרה זה אחד משלוש עבירות שנאמר עליהם יהרג ואל יעבור. ולא רק שעבדו עבודה זרה, תלו שלט בטרמינל הכניסה בשער שומרון, אין לנו חלק באלוהי ישראל. והיו יוצאים למלחמה ונוצחים. לא גט כריתות, כלום. אלה יוצאים ומתים, אלה יוצאים ומנצחים. מה אנחנו היינו אומרים? איפה שווה לגור? איפה שווה? זו שאלה שחז"ל שואלים. איך יכול להיות שבדור שהרוחניות מפוזרת על האדמה, אנשים נהרגים במלחמה בכמויות אדירות, ובדור של עובדי אלילים הכל עובד? חז"ל מספרים שכשחיאל בית העלי בנה את יריחו, בבחורו יסדנה ובצעיר בניו הציב דלתיה. קילל יהושע את מי שיבנה את יריחו, שביום שיניח את אבן הפינה ימות בנו בכורו, וביום שיציב את שעריה ויחנוך את העיר ימות בנו האחרון. חיאל בית העלי הרים את הכפפה, וכל בניו מתו. וכשמת בנו האחרון, אומר הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא, לך אליו, הוא יושב שבעה. דרך. אומר לו אליהו, אני לא הולך. אתה מכיר אותי, אני קנאי. אני אבוא, אני אקלל אותו, וזה לא יתקיים, ואז הוא יצחק עליי. אז הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, מה שתגיד לא יהיה. מה זה הדו-שיח הזה? מה חז"ל מבקשים ללמד אותנו במדרש הזה? אם אליהו אומר לקדוש ברוך הוא יצחק עליי, זה אומר שאליהו ידע שהם צוחקים עליו. צוחקים על מה? כתוב שכשאליהו בא לחיאל, אז הוא אומר לו, נו, כאילו, אז מה אתה אומר? הוא אומר לו, בקשר למה? הוא אומר לו, בבחורו יסדנה, ובצעיר בניו יציב דלתיה. תסכימו איתי שזה לא טקסט קלאסי של ניחום אבלים. הוא אומר לו, מה, אתה לא רואה שהתורה מן השמיים? אתה לא רואה שהנביא הבטיח והתקיים? מה אומר לו חיאל בית העלי? אומר לו חיאל, תקשיב, דברי מי חזקים יותר? דברי הרב או דברי התלמיד? אמר לו, דברי הרב. אמר לו, ומה אמר רבו של יהושע בתורה, משה רבנו? אם שמוע תשמעו אל מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם. ונתתי מטר ארצכם מעיתו, יראו מלקוש, ואספת דגניך ותירושך, ונתתי עשב בשדך לבן, ואכלת ושבעת. אבל אם יפתה לבבכם וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים, השתחוויתם להם, ועצר את השמיים, ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה. בוא, תגיד, היה פעם יבול כזה כמו שאתה רואה בחוץ פה בשדה?
אז אם מה שהרב אמר לא קרה, מה שהתלמיד אמר כן יקרה? אלא מה מתו? קורה. גנטיקה. מה אומר חייל בית האלי לאליהו? איפה עדיף לגור? אנחנו עובדי אלילים, ותראה איך מצליח לנו. ולכן אליהו ביקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו הכוח, כדי שאם הוא יאמר משהו יקרה. כי הוא ידע שאנשי השומרון לועגים לאנשי יהודה. איפה עדיף לגור? מפני מה היו יוצאים למלחמה ונוצחים? עונים חז"ל, לפי שלא היו דילתורין ביניהם. הם לא דיברו לשון הרע. קודם כל לשון הרע זה חטא חמור, זה נכון, ומי שלמד נצור לשונך של חפץ חיים יודע עד כמה לווים ועשים יש בזה, אבל בסדר, חמור. אבל עובדי אלילים, אתם מבינים שיש איזה משהו סגולי לא פרופורציונלי באחדות, שהיא מכסה על כל פשעים כולל החמורים ביותר. זה מה שחז"ל מבקשים ללמד. זה לא שהם לא נענשו, זה לא שאחאב לא נענש. הם נענשו, 10 השבטים גלו, אבל כשיוצאים למלחמה נוצחים. זאת אומרת, יש קשר הדוק בין אחדות לבין נוצחים במלחמה. מה הקשר? למה זה כך? למה בדורו של דוד נהרגים במלחמה למרות שצדיקים, ובדורו של אחאב מנצחים במלחמות ולא מתים למרות שרשעים? למען האמת, יש תקדים שמוכיח את זה. כתוב בפרשת השבוע, פרשת נוח, אחרי המבול, ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. פירוש, כל העולם החליט להיות מה שנקרא קוסמופוליטי. שפה אחת ודברים אחדים. קומוניזם. ויאמרו, הבה נבנה לנו עיר ומגדל וראשו בשמיים, ונעשה לנו שם פן נפוץ על פני כל הארץ. רוצים ביטחון. רוצים ביטחון? אחדות. אתם רוצים לראות שזה עובד? זה חוקי. זה החוק. בגלל שזה החוק, כתוב, וירד השם לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם. מה זה וירד השם? אומר הרמב"ם, יש וירד השם על הר סיני, יש ירדנה ויראה בסדום, יש וירד השם פה. וירד השם זה שההשגחה מתגלה בעולם התחתון. כביכול ההשגחה יורדת למטה. כרגע העולם טבעי, יש חוקיות טבעית, השם בשמיים, אנחנו בארץ. כשההשגחה מתגלה בבהירות בעולם הזה, זה נקרא וירד השם. זה קרה בהר סיני, זה קרה בסדום, וזה קרה גם פה. כלומר, האחדות של אנשי דור הפלגה כביכול הטרידה את ההשגחה. למה? ויאמר השם, הן עם אחד ושפה אחת לכולם, וזה אכילם לעשות, ואתה לא ייבצר מהם כל אשר יזמו לעשות. אנשי דור הפלגה השתמשו בחוקיות הרוחנית כדי להילחם בשמיים.
שזה מראה שהחוקיות הרוחנית היא חוקיות ברזל כל כך חזקה, שכדי להתמודד עם ההשלכות שלה צריך וירד השם. מה יש בה באחדות הזאת? שבדורו של אחאב היו יוצאים למלחמה ונוצחים, ובדור הפלגה אם לא היה הקדוש ברוך הוא מבולל את שפתם, לא ייבצר מהם מאומה מכל אשר יזמו לעשות. כותב הרמב"ם במורה נבוכים בחלק ג', למדנו זאת בכמה סדרות. כותב הרמב"ם שהשגחת השם על הנבראים היא לא שווה. המנעד של הקשר של הנברא עם הבורא יכול לנוע מהשגחה כללית עד השגחה פרטית. השגחה כללית זה שהנברא מונהג בדרך הטבע, לא באופן פרטי אלא באופן מיני. דהיינו, יש לנו פרות, יש בעולם מיליון פרות. השם דואג, ההשגחה דואגת שיהיו בעולם מיליון פרות. האם עדנה הפרה קשורה לזה? לא, תלך עדנה, תבוא פרה אחרת. יש השגחה על המין שלא ייכחד, אבל אין השגחה פרטית על כל אחד ואחד מכל המינים, מכל בני המין. שם זה מתחיל, וזה מסתיים בהשגחה פרטית. שהרמב"ם כותב שעל זה אמרו חכמינו שיר של פגעים. מהו שיר של פגעים? מזמור צדיק א' בספר תהילים. יושב בסתר עליון, בצל שדי יתלונן. כלומר, אולן בצל שדי, הוא יושב בסתר עליון. אומר להשם מחסי ומצודתי, אלוהי אפתח בו. כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר הבות, בעברתו יסך לך, ותחת כנפיו תחסה, צינה וסוחרה אמיתו. מי שחוסה תחת כנפי השכינה, לא תירא מפחד לילה. נכון? יפול מצדך 1000 ורבבה מימינך, רק בעיניך תביט ושילומת רשעים תראה. על כפיים יסעונך, פן תיגוף באבן רגליך. על שחל ופתן תדרוך, תרמוס כפיר ותנין. כבי חשק ואפלתהו. זה נקרא שיר של פגעים. אומר הרמב"ם, השיר הזה מלמד על האדם שהשיר הזה נכתב עליו, שהחוקיות הטבעית לא חלה עליו. יפול מצדך 1000 ורבבה מימינך, אליך לא ייגש. שזהו תיאור של השגחה פרטית שמתעלה ומעלה את המושגח מעל החוקיות הטבעית. אומר הרמב"ם, לא כל אדם זוכה לזה. אפילו לא צדיקים. כשהצדיק דבוק בהשם, הוא זוכה לכך. וכשהוא לא דבוק בהשם, הוא לא זוכה לכך. ואפילו הנביאים, אומר הרמב"ם. איך אריה טורף נביא? הוא נביא. בסדר. ההשגחה העל-טבעית משגיחה על האדם רק בעת שהוא דבוק בהשם. זה חוקיות.
מכאן שאם היינו מצליחים לגרום לרשעים להיות דבוקים בהשם, הם היו מושגחים בהשגחה פרטית כמו הנביאים. הבעיה היא שאי אפשר לגרום לרשעים להיות דבוקים בהשם, כי אם צדיקים שהם צדיקים לא תמיד דבוקים בהשם, אז איך רשעים יהיו דבוקים בו? תשובה. הדבקות היא לא מילה, היא משהו מאוד מאוד מוחשי. דבקות מה? דבקות מלמד אותנו בעל הסולם מהרגשת השם. כשאדם מאוהב, הוא דבוק במחשבתו, הוא שוגה באהבתה תמיד. בזוכרי בו, אינו מניח לי לישון. כך כותב הפייטן בסליחות. בזוכרי בו, על משכבי, אינו מניח לי לישון. זה נקרא דבוק. דבוק זה מחובר. יש חיבור גופני, ויש חיבור בדעת, והאדם ידע את חווה אשתו. איך אפשר להיות דבוק באלוה שהוא בלתי מושג? כשמרגישים אותו. כשאדם חווה הרגשת השם, הוא דבוק בהשם. לימד אותנו בעל הסולם, שכדי להיות דבוק בהשם, צריך לעבוד לפי כללים. זה לא זרוק עליך 18 ציציות, לך תתבודד ביער, תעשה גלגולי שלג. אומר רמח"ל לרבו רבי ישעיה בסן עליו השלום, רבי ישעיה רבו אמר לו שמאשימים אותו, את רמח"ל, שהוא לא חסיד אמיתי. רמח"ל לא חסיד אמיתי. אמר לו רמח"ל לרבו, מה אעשה שאני מחמיר בחסידות? אני לא מסתפק בחסידות החיצונית. החסידות צריכה להיות פנימית. לא שאני מזלזל חלילה במעשים חיצוניים, יש להם חשיבות, הם מעוררים, הם מושכים את הלבבות, אין ספק. אבל מי שרוצה להרגיש את השם צריך לעבוד לפי כללים. בעולם שלנו הטביע הקדוש ברוך הוא חוק שהקרובים בדעות מרגישים קרבה. כשאנחנו בעלי דעות שוות ודומות, אנחנו מרגישים אחד את השני. וכשהדעות שלנו הפוכות, אנחנו חלילה שונאים אחד את השני. הכיתוב הזה שחווינו בגלגול הקודם, מה היה השורש שלו? הדעות ההפוכות. החלום שלו זה האסון של זולתו. והחלום של זולתו זה האסון שלו. וכששני אנשים רוצים הפך זה מזה, לא רק שהרגשת הקרבה נעלמת, נולדת שנאה. אם רוצים לאהוב, להרגיש קרבה, תראו, קרבה בעולם החומרי זה לקרב, נכון? צמצם מרחק. עד מקסימום מתקרבים. מגדילים מרחק, מתרחקים. אומר בעל הסולם, בעולם הרגשי, רחוק זה לא מרגיש. קרוב זה מרגיש. למה השם תעמוד מרחוק? תעלים לעיתות בצרה. איפה אתה ריבונו של עולם? לא מרגיש אותך, זה רחוק. אלי אלי למה עזבתני?
מה, השם עוזב? מלוא כל הארץ כבודו. אבל לא מרגיש אותך פתאום. נעלמה הרגשה. בעולם הרגשי, קרוב זה מרגיש, ורחוק זה לא מרגיש. אומר בעל הסולם, רק בעלי הדעות השוות מרגישים. הוא קורא לזה השתוות הצורה. חז"ל קוראים לזה והלכת בדרכיו. מהו רחום, אף אתה רחום. אתה רוצה להרגיש את השם, תהיה דומה לו. ואם תהיה דומה לו ותרגיש אותו, תהיה דבוק בו. ואם תהיה דבוק בו, שיר של פגעים נאמר עליך. יפול מצדך 1000 ורבבה מימיניך, אליך לא ייגש. מי שדבוק בה השם, מי שמרגיש את השם, אף אחד לא יכול עליו. זו הסגולה המפורסמת של רבי חיים מוולוז'ין, עליו השלום, שאם אדם רוצה שאף אחד לא יוכל לשלוט עליו, בכל מצב, שיהיה דבוק במשפט אין עוד מלבדו. זה קשה. אבל זה החוק. כלומר, אם אדם רוצה להינצל, הוא צריך להשוות צורתו ליוצרו, להגיע להרגשת השם, והדבקות הזאת מזכה אותו בהשגחה פרטית, שמנסית ומרוממת אותו מעל החוקיות הטבעית. עד פה ברור? זה מתמטיקה. טוב, עכשיו עם ישראל במלחמה. ובמלחמה אנשים נהרגים. הרמב"ן כותב, פרשת כי תצא, סוף פרשת שופטים. אומר הרמב"ן, למה הכהן הגדול נותן דרשה לפני שיוצאים לקרב? מי שנטע כרם ולא חיללו ילך וישוב לביתו. מי שבנה בית ולא חנכו ילך וישוב לביתו. מי שהרס אישה ולא לקחה ילך וישוב לביתו. והאיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו ולא ימיס לבב אחיו. מה זה ימיס? אני לא מבין. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. מה אתה מתחיל עכשיו לחפש לי את הנשק הכי טוב ואת החיילים הכי טובים ואת היחידות הכי מובחרות? הקדוש ברוך הוא נלחם לנו. אומר הרמב"ן, הקדוש ברוך הוא נלחם לנו כשיש השגחה פרטית. אבל רוב הציבור לא עומד בקריטריונים של השגחה פרטית. כי דבקות בהשם היא דבר קשה מאוד. ולכן צריך לעשות השתדלות גדולה בדרך הטבע. פלל, אבל צריך לעשות השתדלות בדרך הטבע. למה? כי אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לבנות על השגחה פרטית שמנסית את האדם מעל החוקיות הטבעית, כי רוב הציבור לא נמצא בדבקות בהשם. אם אנחנו רוצים שעם ישראל יצא למלחמה ויחזור לשלום, אנחנו צריכים למצוא נוסחה שתצליח להפוך את עם ישראל להיות דבוק בהשם. אולי לא כפרט, אבל כחלק מכלל. ויש דרך לעשות את זה. אנחנו למדנו על פי חוק ענף ושורש, כך לימד אותנו בעל הסולם, למדנו את זה יותר מפעם אחת, שכשם שהידע להיות שורש קיים בענף, כי ממנו הוא בא, כך האדם יש בו תכונות אלוהיות שנגזרות מנשמת החיים שנפח באפו הבורא, שאותה נשמה מדילה נפח. כלומר, תחושת הבחירה החופשית, הביטחון שיש לנו בחירה, ואין לזה שום הוכחה. מאיפה באה התחושה הזאת? אני חופשי,
אף אחד לא אומר לי מה לעשות, אני מחליט. מאיפה זה בא? זה בא מהגן האלוהי. השם יתברך ויתעלה שמו הוא בלתי מוגבל. וכשאתה לוקח גן מבלתי מוגבל ושם בחתיכת בשר שהיא הדבר הכי מוגבל שיש, החתיכת בשר המוגבלת הזאת מסתובבת בגינה ומספרת לכולם שאף אחד לא יגיד לה מה לעשות. זה בא משם. תחושת הייחודיות. אני מיוחד. מה אתה מיוחד? מה יש בך? תעצרו אותו ברחוב, תשאלו אותו, אתה יכול להגדיר את עצמך? הוא ידבר איתכם בפנטומימה. סלח לי אדוני, אתה בן 70. אין לך איזה רזומה? קורות חיים? מי אתה? מה מבדיל אותך מכל המיליארדים שיש בעולם? אתם תקבלו דף עם 8 שורות. עם זה הוא מסכם את הייחודיות שלו. אבל הוא מרגיש מיוחד בוודאות. אין כמוני. טוב, אין כמוך, אבל למה אין כמוך? מה יש בך שאין באחרים? המון דברים. כמו, מה? אני אוהב מוזיקה. רק הוא אוהב מוזיקה. תחושת הייחודיות הזאת באה מהגן האלוהי. האלוה יתברך ויתעלה שמו הוא אחד, יחיד ומיוחד. כשאתה לוקח מהגן הזה ושם בחתיכת בשר, היא מסתובבת בגינה ומשוויצה לכולם כמה היא מיוחדת, למרות שהיא לא יודעת להסביר מה מיוחד בה. הבורא יתברך ויתעלה הוא אחד. כותב רמח"ל בספר דעת תבונות, למה לא ברא הקדוש ברוך הוא את האדם מושלם? שאלה מפורסמת. לא, אתה תבוא ותעבוד, שלא תתבייש. אז כולם שואלים בצדק, מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לברוא את האדם בלי בושה? שיברא אותו בלי בושה, ואז הוא יכול לדלג על כל העולם הזה, וישר קבל את השכר. אומר רמח"ל, יש בעיה. את אלוהים מישהו עשה? הוא עשה, ולא אנחנו. אז אם אף אחד לא עשה את השם, והדבקות והרגשת השם הם השכר הצפון לצדיקים, והרגשת השם תושג רק על ידי דבקות, ודבקות מושגת רק בהשתוות הצורה, ואת השם אף אחד לא עשה, אם מישהו יעשה אותך, אתה לא תהיה דומה להשם. ואם לא תהיה דומה להשם, לא תרגיש אותו. לכן, כדי להגיע אל ההטבה הנצחית שהיא הרגשת השם, אתה נדרש להשתוות, למהו רחום אף אתה רחום. מהו? איש לא עשאו. אף אתה. אתה צריך לברוא את עצמך. אם אדם רוצה להרגיש את השם, הוא צריך להידמות אליו. אנחנו חיים בעולם שאין בו אחד. כל אחד בעולם שלנו הוא ביחס ל. הוא חלק מה. הוא לפני או אחרי חלק אחר. זה מה שאנחנו אומרים, חד ולה בחושבן. השם יתברך הוא אחד ואינו מתחלק. הוא לא אחד שמורכב משני חצאים. הוא לא אחד שמורכב מחלקים. הוא אחד שהוא מחויב המציאות. בעולם שלנו הכל מתחלק. בראשית ברא אלוהים. מדוע מתחילה התורה בבית? כי כל דבר שנברא הוא מתחלק לשניים. אין בעולם שלנו חלק שאינו מתחלק. היוונים האמינו שכן. אם אדם רוצה להגיע להרגשת השם, הוא צריך
לעסוק בהשתוות. אם הציבור רוצה להגיע לדבקות בהשם, הוא צריך לעסוק בהשתוות. ההשתוות של הציבור היא אחדות. כשהציבור מאוחד, גם אם כל אדם באופן פרטי רשע, אבל יש בו צד של השתוות עם הבורא, שלא היו דילתורין ביניהם. נכון, עובדים עבודה זרה, חוטאים, הולכים נגד רצון השם, אבל אנחנו דומים לך, ריבונו של עולם. והדומה מרגיש, והמרגיש מושגח, ולכן היו יוצאים למלחמה ונוצחים, למרות שעבדו עבודה זרה. ואילו בדורו של דוד היו צדיקים. כל אדם כשלעצמו היה בהשתוות עם הבורא, אבל הכלל לא היה. מלחמה היא לא בשביל אנשים פרטיים. מלחמה נועדה להגן על הכלל. לכן כשהצדיקים בדורו של דוד חיו את חייהם הפרטיים, הייתה עליהם השגחה. אבל כשהם יצאו למלחמה בשם הכלל, והוא לא היה דבוק בבורא ככלל, הכלל נפגע. הפוך היה בדורו של אחאב. כאנשים פרטיים הם חטאו וגם נענשו. אבל כשיצאו למלחמה למען הכלל, והכלל משתווה עם הבורא, יוצאים למלחמה ונוצחים. למה הקדוש ברוך הוא בלל את שפתם של אנשי דור הפלגה? כי הם רצו לבנות את הכלל על בסיס האחדות. עם אחד, שפה אחת ודברים אחדים. לכן הקדוש ברוך הוא בולל את שפתם. יש באחדות כוח עצום, מעבר למטען הרגשי ולחוסן הנפשי ולצידוק המוסרי. יש סגוליות רוחנית באחדות. סגוליות שמבוססת על חוקיות רוחנית. כשהכלל דבוק בהשם, יוצאים למלחמה ונוצחים. לכן, בימים האלה, שעם ישראל בסכנה, כל אחד מאיתנו מחויב, זו לא המלצה, זה לא כדאי, זו חובה, לראות מה יש ביכולתנו לעשות למען הכלל. זמן מלחמה זה זמן שבו האדם צריך להבליט את המאפיין הכללותי שבו, ולא הפרטי. לכן אומרים חז"ל שמי שפורש מן הציבור לא רואה בשמחתו. כי הוא ניתק את עצמו מן הכלל. ולכן כשמשה רבנו בפרשת ניצבים קוראת את ברית האחדות בעם ישראל, אתם ניצבים היום כולכם, הערבות ההדדית נולדה באותו מעמד. הוא אומר, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה, שלום יהיה לי, כי בשרירות. מספיק אדם אחד בעם ישראל כדי לשבש את המקם של האחדות. ולכן צריך לחפש מצד אחד כמה שיותר, לראות איך אפשר לעשות מעשים למען הכלל, ומצד שני לברוח כמו מאש, מכל אמירה או מכל אדם שמרעיל את ההכרה שלנו במילים שעוסקות בפירוד ולא באחדות. ואת זה למדנו בספרו של רבי משה קורדוברו, תומר דבורה. וכך הוא כותב: כך התנהג האדם עם חברו. כל ישראל הם שאר בשר אלו עם אלו. קרובי משפחה. איך? מפני שהנשמות כלולות יחד. יש בזה חלק מזה, ויש בזה חלק מזה.
וכן מטעם זה כל ישראל ערבים זה לזה. זה לא שאתה דואג לאח שלך, זה לא אח שלך, זה אתה. יד ימין אומרת ליד שמאל, למה נגעת? נגעת, נחתכת. טוב, אומרת ליד שמאל, בטעות נחתכתי, שימי לי פלסטר. אני לא נחתכתי, אומרת ליד ימין, תדאגי לעצמך, אבל לא יכולה לבד. אז תסבלי. זה קפיטליזם. שלי שלי, שלך שלך. מתי שיד ימין תבין את הטעות, זה יכול להיות מאוחר מדי. כי כשיד שמאל חולה, בסוף גם יד ימין תהיה חולה. כשכל נשמות האומה כלולות זו בזו, אתה לא עושה טובה לאף אחד שאתה דואג לכלל. אתה דואג לכלל כי אתה דואג לעצמך. זה מה שמסתתר מאחורי כל ישראל ערבים זה לזה. לכן, בשונה מעמים אחרים, החובה עלינו לדאוג לכלל היא לאין שיעור יותר גדולה. ועל זה אמר רבי יוחנן, אשריכם ישראל. זה שאנחנו עם תזזיתי, לא נורמלי, לא רגוע, אין רגע דל, והכל עד לכוכבים ועד לאפר. זה מלמד שעל כלל ישראל הקדוש ברוך הוא משגיח בהשגחה פרטית, גם לטוב. שאתם עולים, אתם עולים עד לכוכבים. בידינו, כל אחד מאיתנו, בעיקר בזמן הזה, החובה והזכות להציל את עם ישראל, לדאוג לכלל ישראל, בחומר וברוח. ובזכות זה יגן הקדוש ברוך הוא על החיילים שמוסרים את נפשם בעבורנו, וחובה עלינו להתפלל להצלחתם, וגם יוציא הקדוש ברוך הוא מאפלה לאורה את אחינו בית ישראל שנמצאים במאסר ובשבי, מאפלה לאור גדול. אמן כן יהי רצון. אמן.